טוב, אז אנחנו באמצע סימן ו' במאמר מתן תורה. התחלנו להסביר את המצווה של ואהבת לרעך כמוך. משם התחלנו להבין שרבי עקיבא אומר שזה כלל גדול בתורה שהוא כולל את כל המצוות. משם הגענו לתורה, הרי התורה היא קיום המצוות, ושאלנו את עצמנו בשביל מה צריכים לקיים תורה ולמה אנחנו העם הנבחר שקיבלנו את התורה. משם הגענו להשגה שהאדם מגיע על ידי קיום התורה והמצוות לשמה, זה דבקות. עכשיו באמצע סעיף ו' בואו נראה מה זה דבקות. הוא מתבטא את השלמות הזו, מה שאמרנו שעין לא ראתה אלוקים זולתך, שהרוממות של המצב שהיהודי יגיע אליה, אפילו הנביאים לא דיברו, כי אי אפשר להסביר במילים גשמיות את המצב הזה, והגדרנו את זה בשם דבקות. והנה מתוך גלגולה של המילה היא בפיות ההמון, כמעט שאיבדה כל תוכן. אולם אם תשאר את רעיונך של המילה הזאת כרגע קט, בוא נתבונן מה זה דבקות. דבקות זה חיבור של שתי הפכים, שתי דברים שונים שהם נהפכים לאחד, מתדבקים אחד בשני. תישאר עומד ומשתומם על גובעה המפליא, כי תצייר לך העניין האלוקי, בכין ערכו של הנברא השפל. הבורא, מלך מלכי המלכים, שהוא נותן אפשרות שכל נברא, הוא יכול ממש להידבק אל הבורא יתברך. ואז תוכל לערוך יחס הדבקות מזה לזה. אנחנו לא תופסים מקום לא בעולם הזה, בעולם הזה הוא גרגיר של כלום, לעומת כל הבריאה של היקום הגשמי, ובטח של כל העולמות הרוחניים שמעליהם. והקדוש ברוך הוא נותן לנו את האפשרות ממש להידבק. ואז תבין למה אנו משימים את המילה הזאת לתכלית לכל הבריאה הגדולה הזאת. זאת אומרת, בשביל מה באנו לעולם? להגיע לדבקות. היוצא מדברנו, אשר תכלית כל הבריאה היא, הרי אמרנו מקודם, בשיעור הקודם, מה שאמרו חז"ל, שלא נברא העולם, אלא בשביל קיום תורה ומצוות. זה האמצעי. מה המטרה של קיום תורה ומצוות? להגיע לדבקות. אז התכלית של הבריאה היא אשר הברואים השפלים יוכלו על ידי קיום תורה ומצוות להילך מעלה מעלה, הלוך ומתפתח עד שיזכו להידבק בבורם יתברך ויתעלה. עכשיו, אז אם ככה יש מטרה לבריאה. אנחנו לא מבינים בשביל מה נברא כל פרט של דומם צומח חי מדבר בעולם הזה. בוודאי לא מבינים למה נבראו כל העולמות העליונים. אבל חז"ל כבר אמרו שהכל נצרך כדי שהנשמות שלנו יוכלו להגיע לדבקות על ידי קיום תורה ומצוות לשמה. אז המטרה היא דבקות, להידבק בבורא, להיות עם הבורא. זה כבר אמרו, הרי אש אוכלה, או איך אפשר להידבק באש? אמרו, להידבק במידותיו. זאת אומרת, להתנהג בהתנהגות שאנחנו משיגים בבורא. את הבורא אנחנו לא יכולים להשיג, כמו שהרמב"ם אומר כבר, לא ישיגו משיגי הגוף, ואנחנו לא משיגים משהו שאין לו כלי. אבל כבר כתוב בשיר הייחוד, ממעשיך יכרנוך. זאת אומרת, אפשר להכיר אותו לפי המעשים. לדוגמה, אם אנחנו הולכים ברחוב ומוצאים צ'ק על הרצפה, ורואים שיש סכום של $1,000,000, וגם אנחנו רואים את השם. ולמי הוא מיועד הצ'ק? לאיזה מוסד. אז אנחנו רואים שבעל הצ'ק, יש לו אמצעים, יש לו כסף, והוא גם יש לו מידות טובות, הוא תורם. אז זאת אומרת, אפילו שלא מכירים את האדם, מהמעשים שלו אנחנו יכולים להכיר אותו. כך, אם אנחנו נתבונן בבריאה, או בכל העולמות, בהנהגה של הבורא, בהשגחה של הבורא אלינו, אנחנו נזהה את ההתנהגות שלו, ובאמצעות תורה ומצוות אנחנו יכולים להעתיק
לרכוש לעצמנו את המידות האלה, ואז אנחנו דבקים בו לאט לאט, עד שנגיע לדבקות השלם. עכשיו, אם אמרנו שהמטרה היא להגיע לדבקות, והשם הוא טוב ומיטיב, הוא לא צריך אותנו, הוא להיטיב לנו, הוא נתן לנו את האפשרות להגיע לדבקות. אז בסעיף ז' כבר שואלים חכמי הזוהר. חכמי הזוהר שואלים, אולי כאן עמדו חכמי הזוהר ושאלו, אם השם הוא טוב ומיטיב, והוא רוצה שנגיע לדבקות, אנחנו מסכימים. אבל למה לבוא לעולם הזה ולסבול ולעבוד ולהצטער? שישים אותנו ישירות במצב של דבקות. לא שיברא אותנו בעולם הזה, ועל ידי העבודה שלנו נגיע לדבקות. כבר שאלו, אם כבר, שישים אותנו ישירות במצב הכי נעלה של הדבקות. אנחנו מסכימים. אבל למה הבורא לא עשה בצורה כזאת? אז חכמי הזוהר שאלו, למה לא בראנו מתחילה בכל אותה רוממות הרצויה להידבק בו יתברך? כן, ומה היה לו יתברך לגלגל עלינו את כל המסע והטורח הזה של הבריאה והתורה והמצוות? למה צריכים לעבוד? בשביל מה לבוא לפה לעבוד? אנחנו מוכנים לקבל את המצב הנעלה ביותר ישירות. זה השאלה. עובדה שהוא לא עשה כך, אז יש איזו סיבה, כי מצד הטוב להיטיב, אם היה מיטיב לנו בשלמות על ידי שמעניק לנו את הדבקות ישירות, הוא היה עושה כן. למה הוא לא התנהג בצורה כזאת? השיבו, דמן דאכיל דלאו דילי, בעת להסתכלו בהפי. התרגום מארמית, שמי שאוכל מה שאינו שלו, הוא מתבייש, הוא פוחד להסתכל בפנים של הנותן לו. פירוש, כי מי שאוכל ונהנה מיגיע כפיו של חברו, מפחד הוא להסתכל בתואר פניו. למה? למה הוא מפחד? כי נעשה מושפל והולך על ידי זה, עד שמאבד צורתו האנושית. זאת אומרת, טבע באדם, שאדם הוא מתבייש לקבל מתנת חינם. אולי לא נדבר על הכוח של החברה שמשפיע על כולנו, בדווקא דוגלת בזה שכמה שתוכל לקחת מהחבר אתה יותר חכם במי שלא לוקח הוא פראייר, אבל הטבע האוריגינל, המקורי שלנו, הבריא, הוא שהאדם לא נוח לו לקבל מתנת חינם מאף אחד. הוא הרבה יותר שמח, נוח לו, מרוצה מתי שהוא השיג את הדברים בכוחות עצמו. אז זאת אומרת שאם היינו מגיעים לדבקות במתנה גמורה, שהקדוש ברוך הוא היה שם אותנו במצב הזה ישירות, יחד עם התענוג העילאי של הדבקות, היינו גם מרגישים איזה חיסרון, איזה בושה מצחית. אז זה לא היה שלמות של ההטבה, השם הוא טוב, הטוב השלם, ופה יחד עם ההטבה שהוא מעניק לנו, הייתה נשארת איזה כתם של בושה. ומתוך שנמשך משלמותו יתברך ויתעלה, לא ייתכן שימצא בו בחינת חיסרון מאיזה צד. אם הבורא ברא אותנו להיטיב, אז אנחנו צריכים הטבה מושלמת, מוחלטת. לא שיהיה איזה חיסרון, מאיזה צד שלא יהיה. ולכן, לבטל את הצד הזה של החיסרון, שתיגרם ממתנת חינם אצלנו, הניח לנו מקום להרוויח בעצמנו את רוממותנו הנרצית. זאת אומרת, אז הוא ברא את העולמות, והוא שם אותנו פה, נתן לנו עבודה, כדי שנקנה את הרוממות, נגיע למצב של דבקות בכוחות עצמנו. איך? איך אנחנו נקנה את זה? על ידי מעשה ידינו בתורה ומצוות. זאת אומרת, זאת העבודה. זו העבודה שפועלת על הנשמה, על תיקון הגוף, על תיקון הנשמה. בזה מקנה לנו
את המצב של דבקות, שאנחנו בעלים על הדבר, אנחנו קנינו את זה, ואז נהנה בצורה מושלמת, בלי שום צד של חיסרון, בלי שום נקודה של בושה. ודברים אלו הם העמוקים מכל עמוק. וכבר ביארתי אותם במתכותם בספר פנים הסבירות לעץ חיים בענף הראשון, ובספר תלמוד 10 הספירות בהסתכלות פנימית בחלק א'. שם הוא שואל, הרי בכל זאת, המתנה של הדבקות הוא דבר נצחי. העבודה שניתנת לנו בעולם הזה בתורה ומצוות היא 120 שנה. האם על ידי עבודה של 120 שנה אנחנו נוכל כבר לבטל את ההרגשה שמקבלים מתנת חינם? איזה יחס יש בין עבודה של 120 שנה לתענוג נצחי? זה לא עדיין מתנת חינם? נניח אם נלך למישהו, לשכן, ונגיד לו, תראה, אנא ממך, יש פה מעטפה. אתה יכול להיכנס לבית שלי ולשים את המעטפה על השולחן? ואם אתה מסכים, אני אתן לך $10,000 כל חודש למשך כל החיים שלך, נקנה לך בית, באוטו, בכל מה שאתה צריך. אבל זה לא בחינם. אני אתן לך את זה תמורת העבודה הקשה של להיכנס לבית שלי, ללכת כמה מטרים עד השולחן ולהניח מעטפה. הבן אדם הזה הוא ירגיש מתי שיקבל את כל ההטבות שזה לא מתנת חינם. אז איך פתרנו את הבעיה? שם הוא מסביר, אבל זה בעריכות, שהעבודה שלנו לא נמדדת על 120 שנה כנגד הנצח, אלא שבעבודה הזאת אנחנו נוכל לשנות את הצורה. זאת אומרת, יש לנו חומר. החומר של הנברא אי אפשר לשנות. שום חומר אי אפשר לשנות. אבל אנחנו יכולים לשנות צורות. צורה של החומר אנחנו יכולים לשנות. לדוגמה, בפיזיקה אפשר לשנות גז לנוזלי, למוצק, עוד פעם לגז. יכולים לשנות צורות. יכולים להפוך עץ לכיסא. אבל לא יכולים לשנות את המהות של העץ. ככה הנברא, שהוא רצון לקבל, כי הרי בגלל זה הוא נברא, כי הבורא הוא זה שנותן לו הנברא, הוא צריך לקבל את החיות מהבורא. אז אין אפשרות לחומר של הנברא להפסיק לקבל. לכן, ברוחניות, מה זה ההגדרה של רוחני? אם לא אמרנו עד עכשיו, הוא מסביר את זה בתלמוד 10 הספירות בחלק א' מההתחלה, שדבר רוחני, איך נגדיר דבר רוחני? דבר שלא נתפס על ידי החושים, ודבר שלא תופס לא מקום, בלא זמן, ולא נוהג בו היעדר ותמורה. זאת אומרת, הוא דבר נצחי, כי אנחנו מבינים בעולם שלנו מימדים של מקום וזמן, שהם לא נמצאים בעולמות רוחניים. לא במושגים שאנחנו תופסים אותם פה עם החושים שלנו. לכן, אם אין מקום, איך אפשר להתקרב? ההתקרבות זה השתוות הצורה. יש שתי עצמים, אם יש להם אותה צורה, הם קרובים זה לזה. אם הצורה זהה, הם מתאחדים לאחד. אם הם קרובים בצורה, הם דבוקים אחד בשני. אם כל אחד יש לו צורה אחרת, הפוכה, אחד מחברו, הם נקראים רחוקים זה מזה. עכשיו, הצורה שאנחנו משיגים בבורא, איזה צורה אנחנו משיגים בבורא? כמו שאמרנו, ממעשיך יקרנוך. מה אנחנו משיגים בהנהגה, בהשגחה של הבורא על הבריאה? שהוא מיטיב, כל הזמן הוא נותן, הוא מעניק. נותן לנו שמש, נותן לנו אור, פירות, חיות, אוויר. כל מה שאדם צריך לקיומו ובצורה הטובה ביותר.
לא מספיק שאדם צריך לאכול ויש לו אוכל, גם האוכל שהבורא ברא, יש לו כל מיני טעמים, כל מיני צבעים, מרקמים, ריחות שונים, שאדם ייהנה מכל דבר. אז הבורא הוא רק מיטיב, רק נותן. הנברא, כמו שאמרנו, מעצם בריאתו, הוא חייב לקבל את החיות. והרצון שלו הוא רק לקבל. זאת אומרת, האדם הוא בקצה השני, אם אנחנו מסתכלים בשינויי צורה, מהבורא. כי הבורא הוא רק רוצה לתת לבריאה, לא רוצה לקבל שום דבר, הוא לא צריך לקבל, אין לו שום חיסרון. והנברא הוא כולו רוצה לקבל. אז הם רחוקים כמזרח ממערב. על ידי תורה ומצוות, האדם יכול לשנות את הצורה של לא לקבל על מנת לקבל, אלא לקבל על מנת להשפיע. זאת אומרת, לקבל כדי לעשות נחת רוח לבורא. השינוי צורה הזה, הוא צריך כלי כדי לשנות את הצורה, הכלי הוא קיום תורה ומצוות. התורה והמצוות יש להם עוצמה, למי שמקיים אותם בצורה הנאותה, להפוך את הטבע של האדם. ועל ידי שהוא הופך את הטבע, הוא נהפך למשפיע. אז הוא יכול להידבק בבורא, כי הוא מתקרב אליו באופן ההתנהגות שלו, בהנהגה. ולכן, שתי צורות שהן דומות, הן קרובות. האדם מתקרב אל הבורא כל פעם, על ידי שהוא משנה צורתו להידמות לצורה של הבורא כמה שהוא יכול, כי הוא נברא. ואז הוא מקבל דבקות. אבל כדאי לעיין שם, הוא מרחיב. ואנחנו בסימן ח'. ופה הוא מסביר לנו, הרי אמרנו שעצם הקבלה מחברו גורם לנו בושה, אי נוחות. מאיפה בא הטבע הזה? למה צריך שיהיה לנו טבע שלא נרגיש טוב עם קבלה מהזולת? כי הדבר הזה דומה לעשיר אחד שקרא לאדם מן השוק. יש אדם בעל אמצעים, יש לו כל טוב, והוא פוגש אדם חסר כל. איך הוא מתנהג איתו? הוא מאכילו, הוא משקהו, מעניק לו מכסף וזהב בכל חמדה יום יום. כל מה שנצרך האדם מן השוק, אותו עשיר נותן לו. לא חד פעמי, כל יום. וכל יום מרובים מתנותיו על הקודם לו. וכן מוסיף והולך. זאת אומרת, זה לא משעמם לאדם מן השוק. כל פעם הוא מופתע עם עוד דבר, עוד מאכל, עוד משקה, עוד כלי חמדה. עד שלבסוף שאלו העשיר לאדם מן השוק, אמור לי, האם כבר נתמלאו כל משאלותיך? כאילו, מה חסר לך עוד? מה שחסר, בבקשה תגיד לי, בשמחה אני אתן לך את זה. וענהו, עדיין לא נתמלאו כל מבוקשי. לא, עדיין חסר משהו. מה חסר לך? הוא אומר, כי מה טוב ומה נעים היה לי, אילו כל הרכוש והחמודות הללו הגיעוני על ידי עסקי עצמי, כמו שהגיעו אליך. יש הבדל בינינו. כל מה שיש לך, המעמד שיש לך, אתה רכשת בכוחות עצמך. המעמד הרם שאני הגעתי בזכות המתנות שלך, אמנם אני נהנה הרבה מזה, אבל זה לא קניין עצמי. אני הכל מקבל בתור מתנת חינם. וזה גורם לי אי נוחות. זה לא הטבה שלמה. אז אני רוצה שכל מה שאתה נותת לי יגיע אליי בכוחות עצמי. ולא להיות בתור מקבל מתנת ידך וחסד. זה מה שאני רוצה, זה מה שחסר לי. ויאמר לו העשיר, אם כן, אם זה מה שאתה מחכה, זה מה שחסר לך, לא נברא עוד איש שיוכל למלות משאלותיך.
אף אחד לא יכול לעזור לך בזה. מי יכול לעזור? ייתנו לך עוד משהו, גם תרגיש מתנת חינם. היחיד שיכול לשנות את הדבר הזה זה אתה בעצמך. לך תעבוד, או תשיג, תרכוש את כל מה שאני עברתי בחיים, את כל היגיעה, כל מה שאני עשיתי כדי להגיע למעמד שלי, ואז יהיה לך אותו דבר בזכות עצמך. ודבר זה טבעי הוא, כי הגם שמצד אחד הוא תואם תענוג גדול, הוא מוסיף והולך כפי שיעור ריבוי מתנותיו. זאת אומרת, האדם מן השוק בוודאי שהוא שמח ומרוצה מכל מה שהוא מקבל. זה מצד אחד. אבל הנה מהצד השני, קשה לו לסבול מבושה את ריבוי ההטבה הזו. כמו שאמרנו, מאבד לאט לאט את הצלם האנושי. כי הוא כל הזמן הוא כפוף אליו, הוא תלוי בו. האדם רוצה להרגיש שהוא עושה, לא רק ליהנות, אלא גם להרגיש שהנאה בא לו בכוחות עצמו. ולכן, חוק טבעי הוא בעולם, שהמקבל מרגיש כמין בושה ואי סבלנות בעת קבלת מתנת החינם, מאת הנותן מחמת חסדה ורחמיו עליו. אז אמרנו מי שמקבל מתנת חינם, הוא מתבייש. ומכאן נמשך לנו חוק שני, שלא יצויר בעולם מי שיוכל למלות חפצי חברו במלואם, כי סוף סוף לא יוכל ליתן לו את האופי והצורה של קניין עצמי. כמה שאנחנו ניתן לפלוני את הכל, כל מה שהוא צריך, תמיד יהיה חסר לו משהו. מה יהיה חסר לו? את ההרגשה של קניין עצמי. ואת החיסרון הזה, כן, שרק עימה נשלמת כל ההרחבה בכל השלמות הרצויה. כן? זה רק האדם יכול לעשות, לעצמו. הוא יכול לתת לחבר קניינים, אבל את ההרגשה של קניין עצמי, רק הוא בעצמו יכול לתת. אף אחד אחר לא יכול להעניק לו את ההרגשה הזאת. אז לכן, הבורא, הוא מעניק לנו את כל המתנות, את הדבקות, את המדרגות הנעלות, אבל את ההרגשה של קניין עצמי, שאנחנו השגנו את המדרגות האלו בכוחות עצמנו, זה אנחנו צריכים לקנות בעצמנו. וכדי שנקנה, לתת לנו את האפשרות של הקניין העצמי, הוא ברא אותנו בעולם הזה, ונתן לנו את העבודה בתורה ומצוות. עכשיו, הנה, זה אמור רק כלפי הנבראים. זאת אומרת, בדוגמה שנתנו על העשיר והאדם מן השוק, בוודאי שהאדם, העשיר לא יכול לתת לו את ההרגשה של קניין עצמי. רק הוא בעצמו צריך לקנות את המעמד הזה. שלא ייתכן או מתאים כלל כלפי שלמותו הנעלה ויתברך. זאת אומרת, אבל זה, מה נגיד, שהבורא הוא גם לא יכול לצאת מהפלונטר הזה? איך אנחנו נקנה בעצמנו את כל המצב הזה שהבורא יש לו? זה בלתי אפשרי. אז אם כן, מה נגיד? שהנברא הוא תמיד יחיה בחיסרון? לא. ואיך פותרים את הבעיה של החיסרון על ידי עבודה עצמית? זהו שהכין לנו על ידי היגיעה והטרחה להמציא את רוממותנו בעצמנו על ידי העסק בתורה ומצוות. כן? זאת אומרת, זה העבודה. אם אנחנו כן נעבוד בכל כוחנו, באיכות, בכמות, בתורה ומצוות, עם כוונה רצויה של לעשות נחת רוח לבורא, אז אנחנו נוכל להרגיש או לקנות את רוממותנו בעצמנו. ואז מה יקרה? כי אז כל העונג והטוב המגיע לנו ממנו יתברך, כל המתנות של העשיר, דהיינו כל הכלול בדבר דבקותו יתברך, יהיה כל זה בבחינת קניין עצמי.
שהגיע לנו על ידי מעשה ידינו, שאז אנו מרגישים עצמנו בבחינת בעלים לדבר, שאין לנו טעם של שלמות זולתו כמבואר. ולכן, אם הבן אדם מתנהג כמו שצריך, כמו שמצפים ממנו בעולם הזה, והוא קונה את המדרגות של הדבקות, הוא יהיה לו גם הרגשה של קניין עצמי. אז יהיה לו הטבה מושלמת. עכשיו, עדיין אנחנו רוצים לחקור למה יש בטבע הבריאה שהאדם ירגיש במתנת חינם חיסרון. הבורא כל יכול, הוא לא יכול לברוא אותנו בלי התכונה הזאת, שאנחנו לא נרגיש בושה בעת קבלת מתנת חינם. אז אם הוא היה בורא אותנו בצורה כזאת בטבע, איפה שלא קיים עניין של בושה, אז הוא כבר, חזרנו לשאלה של חכמי הזוהר, הוא יכול לברוא אותנו ישירות במצב של הדבקות, בלי לעבור דרך העולם הזה. עכשיו בואו נראה, ננסה להבין למה, מאיפה החוק הזה, שמי שמקבל מתנת חינם מחברו, הוא מתבייש. וכדי לבטל את הבושה, באנו לעולם הזה, כדי לעבוד בתורה ומצוות ולקנות בעצמנו את המצב הגדול, הגבוה, שהבורא רוצה להעניק לכל אחד מאיתנו. אז זה בסעיף ט'. אמנם, כן ראוי לנו להתבונן בעיקרו ומקורו של חוק טבעי זה. אמרנו על איזה חוק? של חוסר נוחות בעת מתנת חינם. ומבטן מי יצא לנו פגם הבושה באי הסבלנות האלה. זה כבר קיים בטבע הבריאה, הבריאה הגשמית, הבריאה הרוחנית. מה השורש שלו? מה המקור שלו? שאנו מרגישים בעת קבלת החסד ממישהו, מאיפה נוצרת הבושה, האי סבלנות. אולם דבר זה מושכל מחוק הידוע לחכמי הטבע. זאת אומרת, כל מה שיש בעולמות רוחניים, אנחנו רואים את ההסתעפות גם בעולמות הגשמיים, בעולם הגשמי. אז בחוק שגם מקיים את העולם הגשמי. והחכמים, הם לומדים להסביר את התופעות האלה. אז יש דבר שכל אחד יודע, שכל ענף טיבו קרוב ושווה שורשו. בוודאי שיש לו שורש, וממנו יוצא ענף או ענפים. יש תכונות דומות. בקוד הגנטי היום נגיד, אבל בוודאי שיש איזה קשר. בכל העניינים הנהוגים בשורש, יתרצה בהם גם הענף שלו. ביואב אותם, ביחמדם, ביפיק תועלתו מהם. כל מה שיש בשורש זה מתאים לענף. ולעומתם, כל העניינים שאינם נהוגים בשורש, אם קורה מקרה, שמוסיפים איזה תכונה לענף שלא קיימת בשורש שלו, כן? גם הענף שלו מתרחק מהם, לא יוכל לסובלם. וגם ניזוק מהם. זאת אומרת, הענף יונק מהשורש. וזה מה שנותן לו חיות בכל המבנה המתאים שלו. אם מוסיפים תכונות שלא קיימים בשורש, זה יזיק לענף. בחוק זה מצוי בין כל שורש והענף שלו ולא יעבר, בכל תחום. ומכאן נפתח לנו פתח להבין מקור כללות התענוגים והאיסורים הקבועים בעולמנו. עם זה אנחנו נוכל להבין, הרי בעולם יש תענוג ויש כאב. וזה מה שמוליך אותנו, מקדם אותנו בעולם. ההשגחה מוליכה את כל הנבראים על ידי שתי המושכות האלה, של תענוג וכאב. וזה בעזרת השם בשיעור הבא.